בוקר טוב לכולם, שלום לכולם, אנחנו מאוד באמת מתרגשים לעשות וובינר נוסף, הפעם וובינר מיוחד בנושא אקנה יחד עם חברת ADN, הגברת פני בן עמי. אנחנו נדבר על אקנה היום, אני אספר לכם קצת על עצמי, שמי אילן קרן, אני מנהל החברות של חברת פורמטק. פורמטק זה חברה יצרנית ישראלית שמפתחת מערכות לתחום הרפואי קוסמטי. רוב הפעילות שלנו זה מכירה לכ-45 מפיצים בעולם, ובארץ אנחנו מאוד מאוד חזקים, יש לנו כ-700 מערכות בארץ בכל המקומות הגדולים, הרופאים, הקוסמטיקאיות, ואנחנו שמחים לעשות את הוובינר האלה, ואני מודה לכולם על ההצטרפות. אני דווקא רוצה להתחיל במילות תודה באמת למי שמארגן את היום הזה, קודם כל מטעם פורמטק לגל, מנהלת השיווק שלנו, לדוקטור נדב פעם שהכין הרצאה מאלפת, ומהצד של פני, פני תודה רבה לך על ההצטרפות, ולמני על היום הנפלא הזה, ואני אומר שני דברים, אחד, אם יש לכם שאלות ותודה באמצע... כמובן לאילן קרן, הענק, בזכותו כולנו כאן היום. תודה, תודה. מה שחשוב שאנחנו, מכיוון שאנחנו מאוד מנוסים בנושא של וובינרים, אז אחד, יהיו שאלות, אנחנו נענה על הכל, את מי שתשאלו, את דוקטור נדב, את פני, את מי שאתם רוצים, תשאירו את השאלות לסוף, כדי שאנחנו נצליח להעביר את החומר, וזהו, אני רוצה לאחל לכולנו יום מוצלח, אני רוצה שפני, אם אפשר, פני, כמה מילים על, על עצמך, על החברה, כדי שאנחנו באנו היום לנושא אחד לאקנה, גם מהצד של הטכנולוגיה, וגם מהצד של החומרים, שילוב הוא שילוב מנצח. בבקשה פני, ותודה רבה לך. תודה רבה, אני מצטרפת לכל הברכות, תודה רבה לכל מי שתרם לכל היום הזה, בוקר טוב לכם, ושנה טובה, גמר חתימה טובה אנחנו נגיד בסוף. אז שמי פני בן עמי, אני בעלת חברה ADN, מייסדת החברה, אני זו שבונה את הפורמולות, את כל מה שקשור לסינרגיה של החומרים, לעיצוב שלהם, לפעילות שלהם. רוב ההתמחות שלי לאורך 45 שנות עבודה שאני חיה, נושמת ואוכלת חומרי גלם, מיועד לטיפול בבעיות אור, פחות ספא, פחות אנטי-אג'ינג, אלא יותר ממש נקודתי לבעיות ומחלות בגוף, זה פנים, כפות רגליים, מה שיש. זהו, זו ההתמחות שלי, אנחנו משווקים בישראל, כמובן שאני הרבה מאוד ייצוא, לצערי פחות ישראל, עכשיו הכנסתי את המנהל שיווק, את מני, שהוא אחראי על כל השיווק בישראל, ונקווה גם כן בחול, וזהו, אני שמחה להיות כאן היום, ומצפה לכם, מצפה לכם בוקר מעניין, עם הרבה מאוד דברים חדשניים, עם מכשור ועם חומרים. אני מעבירה את כל הנושא לדוקטור פעם, ואנחנו לאט לאט בזמן ההדרכה, בזמן המצגת, ניכנס גם לחומרים ולכל. תודה. תודה לפני, תודה למני, תודה לגל ותודה לאילן ותודה לכן שהצטרפתם. אני דוקטור נדב פעם, דירקטור קליני בחברת פורמטק. עכשיו אני אשתף איתכם את המצגת ואתם מוזמנות להקליט. שאלות כמובן בסוף, אתם יכולות לרשום בצ'אט ונענה על הכל במרוכז בסוף. אוקיי. עוד רגע. אני צריך לפתוח את המצגת שלי. ולעשות להשאר סקרין. ניקח כמה שניות, תאשרו לי שאתם רואות את המסך. כולם רואים את המסך של המצגת? רואים, כן. יופי, אז אנחנו יוצאים לדרך. אז היום הוובינר הוא בשיתוף של פני בן עמי, חברת ADN, תכשירי קוסמטיקה מתקדמים בארץ ובעולם, יחד עם חברת פורמטק, שאנחנו נציג את הצד של המערכות, איך מטפלים בהבזקי אור מסוגים שונים לגבי האקנה, ונתחיל, נצא לדרך. אז מה זה האקנה? בעיקרון האקנה היא דלקת בלוטת החלב וזקיקי השערות,
אקנה מתחילה עם הפרשת יתר של בלוטת החלב, המשתלבות עם מזהמים שונים, כמו תאי עור מתים. התערובת הזאת סותמת את הזקיקי השערות ויוצרת מה שנקרא סביבה אנאירובית, שבה החיידק פי אקנה נהנה לגדול בה, ואנחנו נראה כל מיני שיטות איך בעצם מגיעים אליו ומטפלים באקנה. המילה אקנה הגיעה מיוונית, התחיל מאיזשהו מילה נקודה, פסגה, ובעצם אקנה היא מחלת עור שכיחה, היא בעצם מתוך כל מחלות העור בעולם, היא מספר 8 בשכיחות שלה, ובעצם מיליונים סובלים ממנה, מאות מיליונים בעולם, והמספרים עולים ככל שיש מה שנקרא יותר דיאטה מערבית, אפילו במקומות שבהם הדיאטה הזאת לא הייתה קיימת קודם. בשפת יומיום אנחנו קוראים להם פיצי בגרות, אבל זה ממש לא מדויק. אקנה יכולה להופיע גם אחרי לידה עם הורמונים שעוברים מהשליה, ויכולה להופיע גם לראשונה בגיל מבוגר, וגם כתופעת לוואי מתרופות, אבל זה השם שהתקבע בעממי. אז מה גורמי סיכון לפי המחקרים, למי יהיה לו אקנה יותר קשה, אקנה יותר ארוכה? אם לא, יש רקע משפחתי, דרגה ראשונה, הורים שסבלו מאקנה בילדות, סביר להניח שגם אחד מהילדים או כולם יהיה להם, גיל ומין, בעצם בבגרות ההיארעות יותר גבוהה מבנים, אבל לאחר גיל ההתבגרות יש בנשים, כמובן שאם יש חוסר איזון הורמונלי, BMI גבוה, תסמונת השחלות פוליציסטיות ואינסולין רזיסטנס ומטאבוליק סינדרום, אז יש נטייה גם לקבל יותר אקנה, ובואו נתקדם. אז בעצם, כמו שאנחנו מראים לכם, אקנה מתפתח בתוך זקיק השערה, זו תמונה עיקרית שלה, שבעצם מה שקורה כאן זה יש כאן את הפי אקנה, את הירוק הזה, ובעצם יש כאן תאי דם לבנים, אדומים, סבום, ובעצם יש יותר מדי מהכל, פקק תנועה, האור מתחיל להיות מורם, ברגע שיש את הרמה הזאת של האור, סבון כבר לא עוזר, ואנחנו בעצם צריכים להתחיל לטפל בכל מיני חומרים, תרופות או מכשור רפואי, כדי להגיע לפי אקנה, כדי לפתוח בעצם את הפקק תנועה הזה שנוצר כאן. שיוצר סביבה אנאירובית, וזה מה שיוצר את האקנה. למה אנחנו מטפלים? כדי למנוע צלקות שמהם קשה מאוד אחר כך לתקן. אז עכשיו אני אראה לכם סרטון, לא בטוח שאתם תשמעו את הרקע, אז אני אתרגם אותו, אדבב אותו. בעצם כל אקנה מתחיל בעוד כל מקום, בזקיק השערה, וכאן הזקיק השערה גדל, ובעצם כאן יש את בלוטת החלב, בלוטת החלב מפרישה ביום הרגיל חלב לכאן, וכאן יש תאים שמתחלפים כל הזמן. אם יש עומס של יותר מדי תאים מתים פה, יותר מדי קרטין ויותר מדי סבום, אז מתחיל להיות כאן פקק תנועה. בעצם תאים מתים כל הזמן יוצאים החוצה מזקיק השערה. יחד עם כל השומניות מהבלוטה, והבלוטה הזאת עושה חלב כדי לשמן את האור. מה שקורה כאן, יש לנו פקק תנועה שמתחיל להצטבר, וככה האקנה שלנו מתחיל. החסימה יכולה לבוא גם מבחוץ, על ידי זיעה, איפור ושומן, שמן. ולחסום מבחוץ, לא רק מבפנים. בכל מקרה, ממשיך להיות לנו יצירה של סיבום, והפקק תנועה נהיה גדל והאור מורם. בסביבה הזאת בקטריה של פי אקנה מסגשגת בתנאים אנאירוביים. אוקיי. לכאן הגוף שולח תאי דם לבנים וגם אדומים, והפקק תנועה הזה רק גדל, ואפילו נוצר המוגלה, וכל העסק הזה ממשיך. אוקיי, עכשיו אני אראה לכם מספר דברים עיקריים. אז אנחנו יודעים שיש קומדון, בעצם יש לנו לבן ושחור, ההבדל בינו זה שמה שנקרא סגור, הלבן זה בעצם שיש בעיקר תאי דם אדומים, ואחר כך העסק מקבל מגע עם חמצן, והחלק הזה עליון מתקייב, הופך להיות מה שנקרא קומדון שחור. אוקיי, יש כאן עוד סרטון קצר שאני אראה לכם על איך האקנה נוצר, מזווית טיפה אחרת. אוקיי, פשוט הדמיה אחרת שמראה את אותו דבר. אז הסיבום מגן עלינו מנזקים חיצוניים. מצד אחד הוא גורם לאור שלנו להיות רך ונעים ולשיער להיות מבריק, אבל אצל צעירים יש להם יותר מדי הורמונים, טסטוסטרון,
ואז אנחנו משחררים יותר מדי סיבום בגיל הזה. והסיבום יתר הזה הוא בעצם עושה את החסימה. אז בסרטון הזה הם אומרים שכל שעה 30 אלף תאים מתים יוצאים מהזקיקי שיער כלפי החלק החיצוני של האור. והנה הבקטריה שלנו שאוכלת את התאים המתים ונהנית מסביבה אנאירובית. ואז היא בעצם מתרבים, ואז יש לנו בעצם זיהום חיידקי, דלקת, ואז יש לנו דם שזורם לכאן, ואז תאי דם לבנים ואדומים. זה התאי דם הלבנים. הם באים לנסות להרוס את הבקטריה, ובסוף הם מתים בעצמם באזור הזה. ואז כל החגיגה של הפקק תנועה נוצרת, ומה שקוראים לזה פס באנגלית. אוקיי? בשלב הזה זה נקרא ראש לבן. עכשיו כשהכל ביחד מתחיל להיחסם, אז אנחנו נקבל כאן פה באזור הזה חמצון. וזה עכשיו הופך להיות ראש שחור. בשלב הזה כמובן סבון כבר לא עוזר. אז קודם כל, מה הם התסמינים של אקנה? אז יש לנו מה שנקרא את השלב הראשון, שזה רק קומדונים בלי תהליך דלקתי, וזה יכול להופיע בפנים, גב עליון ובית חזה, והתסמינים משתנים מחולה לחולה, וזה יכול להיות מנקודה אחת לכל האזורים. אז כמה זמן האקנה נמשך? זה ממש משתנה ממטופל למטופל. בעיקרון ככל שהגיל עולה כך יורדת השכיחות של האקנה, אבל היא יכולה להיות קיימת במספר אוכלוסיות. אוקיי? זה לא רק של הצעירים. מה שאני רציתי להראות כאן זה בעצם איך אנחנו יכולים להראות מה ידמה למישהו שיהיה לו אקנה יותר קשה. כמו שאמרתי, היסטוריה משפחתית, התחלה של גיל אקנה בגילים יותר צעירים. אם יש משך של אקנה שנמשך מגיל 25 והוא עמיד לטיפול, תמיד תפנו גם לרופא להשלים בדיקות מעבדה. ובעצם כאן רציתי להראות לכם שיש אקנה יכול להיות גם קצה הקרחון ממחלות סיסטמיות אחרות של מטאבוליק סינדרום, שחלות פוליציסטיות, השמנת יתר, יכול להיות שאקנה וסיור יתר הם רק קצה הקרחון של מחלות אחרות, ולכן יכול להיות שאתם תהיו בקו הראשון לזהות את הסימפטומים ותצטרכו להפנות לרופאים בקופת חולים, אנדוקרינולוגים להמשך בירור. אז רציתי להראות לכם את הסלייד הזה, כי נכון להיום אין הגדרה רשמית למה הדרגת חומרה בצורה אוניברסלית אחידה. בעבר היו אומרים, אוקיי, אם יש לך רק קומדונים מתחת ל-10 בכל האזורים, אתה דרגה אחת, אם זה מעל 50, אתה דרגה 4, ואם יש לך פוסטולות ופפולות, אז זה המספרים. היום אנחנו יודעים להגיד שבעצם מה שיותר חשוב זה גודל כל נגע, אם הוא מעל 5 מילימטר, אם הנודול הוא מעד 1, אז זה מעלה את הדרגות. בהתאם לדרגות חומרה, אנחנו צריכים להתאים את הטיפולים שלנו. אז איך בעצם מונים אקנה? צריך לשמור על אור פנים ויפה, יש כמה כללים. אחד, להשתמש בחומרים לא קומדונים, שמייצרים קומדונים, לשטוף עד פעמיים ביום, לא לגרד ולא לפצוע את הפפולות ופוסטולות בעצמכם, כי אתם יכולים ליצור להם צלקת, זאת אומרת, יש צורך לחנך את הקהל, בייחוד אם הוא צעיר, מה לא לעשות, וזה חשוב לקבל את החינוך הזה. מה שרציתי להראות לכם כאן, זה כל מיני תרופות שכשלוקחים אותם או כשמפסיקים אותם, אקנה יכולה להיווצר, וחשוב לדעת את זה, ולכן כל מטופל או מטופלת שמגיעים אליכם, אחד מהשאלון שאתם צריכים לעשות, זה איזה טיפולים לקחת בתקופה האחרונה, או האם יש תרופות שאתה עתיד לקחת, והאם יש תרופות קבועות. מה שרציתי להראות לכם כאן זה שבעצם יכול להיווצר מצב שבו אקנה יכול להופיע מיד אחרי הלידה, אבל זה מצב טבעי כי ההורמונים שלהם עוברים את השליה וזה חולף אחרי חצי שנה. אבל אם אתם רואים שיש אקנה עם סיור יתר, ריח רע מבית השחי, שינויים בעבר המין וכל הדברים האלה, צריך להפנות לאנדוקרינולוג ילדים, כי יכול להיות שהאקנה במקרה הזה הוא רק סימפטום למחלה סיסטמית אחרת שמתרחשת, וזה לא יטופל רק בטיפולים מקומיים. אוקיי, עוד מה שרציתי להראות זה שיש לכם כאן מה עושים, איזה בירור צריך לבצע לאחר גיל ההתבגרות,
בייחוד אם יש נגיד אקנה עקשנית אחרי גיל 25, אז תמיד לשאול אישה על וסת, ציור יתר, אלופציה, בעיות פריון, השמנה בטנית, אבל בכל אקנה עמידה לטיפול צריך לערב גם רופא עור ואנדוקרינולוגים, ואצל נשים גם רופא נשים, לראות מה הרקע, למה האקנה כזאת עקשנית. כאן אני מראה לכם שבדיקות דם מסוימות שאנדוקרינולוג יכול לעשות, שאקנה מגיע איתם, בעצם עם הבדיקות דם האלה אנחנו יכולים להבחן כל מיני תסמונות וסרטנים, שאולי הם אלה שגורמים לאקנה להיות בגלל חוסר איזון הורמונלי, אז אנחנו רואים את המטופל עם אקנה, אבל בעצם יש לו מחלות אחרות ברקע. אלה הבדיקות דם שעושים לנשים לבירור, שעושים אותם 3-5 ימים לאחר המחזור, בהפניה של אנדוקרינולוג מקופת החולים. כאן אני רציתי להראות לכם שבעצם יש לנו מחלות גנטיות שיכולות לגרום גם לאקנה, הן יותר קשות לטיפול, וכאן זה ממש להתייעצות של צוות מומחים מאור, מאנדוקרינולוגיה, תלוי באיזה הקשר המחלה, ולכן האקנה והסיהוי יותר כאן יהיו מאוד מאוד קשים לטיפול, וצריך לדעת להסביר את זה למטופל. אז רציתי להראות לכם, כי יש כל הזמן שאלות, האם יש ערך לתזונה, לפעילות ההורמונלית של תאריך יצירת האקנה, בגלל שיש מידע סותר, אז אמרתי שאני אודיע לכם על זה. יש אתר שנקרא Glycemic Index, אז טוענים שאם אתה, כל בן אדם בודק איזה תזונה הוא לוקח, ואם יש לה Glycemic Load גבוה, אז הוא יכול בעצם להשפיע לו על האקנה, ואם הוא יחליף את התזונה הזאת, אז בעצם האקנה יכול גם להשתפר דרך זה. אני אראה לכם שכאן, מאמריקה, מאמריקן סוסייטי אוף נוטרישן, כבר ב-2007 הראו שבעצם אפשר לשפר אקנה עם דיאטת גליסמיק עם לואוד נמוך. מישהו שם ברקע צריך להשתיק את הרקע שלו, אוקיי? אני לא יודע, זה בטח מישהו מהמצטרפים החדשים. טוב, השתקתי את זה. עכשיו בעצם, אז איך אנחנו מטפלים באקנה? ובעצם פה הבמה תעבור עכשיו לפני. נעצור רגע את השיתוף ופני תדבר ואז נחזיר את המצגת. פני, אז רבה. עכשיו כן, הבמה כן. שלך. תודה רבה דוקטור, ממש תודה. אוקיי, אני אתחיל להסביר על המוצרים, איך הם באים ומשתלבים בנושא של האור השמן. אני מחלק את האור השמן לשני חלקים, אחד אור שהוא שמן, שזה ריבוי קומדונים, הפרשת שומן מוגברת, מיומים ושומן תטורי שמאוד קשה לנו לבוא ולהוציא ולטפל בו, והצד השני זה אקנה הדלקתי, שאני מדברת על דלקת מהאזור סנטר ומטה, אני מדברת דלקות נוראיות באזור של הגב, במיוחד אצל נערים, זרועות, מחסוך וישבן. איך אנחנו מטפלים בעזרת חומרים על שני הגורמים מהסוג הזה? אז כללית, כל הסדרה של האפניקס מדיקל פרופשן מפעילה בתוכה חומצות, ומי שמכחה בחומצות שמה, בסינרגיה המתאימה שלהם, זה חומצה אזלאית, מלית, מנדלית, וכמובן לאחר מכן מגיע הלקטיק, מעט מאוד גליקולית, אני לא כל כך חברה שלו, של החומצה הגליקולית, ומעט מאוד סיליצילית, ועוד חומרים שמתאימים לנושא. מה שיצרתי לכם כאן, מלבד השילוב של אחוזים של החומצות בצורה הנכונה, שאף חומצה לא מפריעה לחומצה שמגיעה מתחתיה, ולא מבטלת את הפעילות שלה, יצרתי לכם סדרה של 5 מוצרים, שבתוכם יש גם כן שני סוגים של פילינגים, שאיתם אנחנו באים ועובדים לפי הבעיה הספציפית שלשמה הגיע הלקוח, ואני מדברת אך ורק לאור השמן, לא מעבר לזה. שאר הסדרות הן בפני עצמה, וכרגע זה לא הנושא שהתכנסנו לשמו. אז אנחנו מתחילים באמת את הנושא, ועוד דבר מאוד חשוב להדגיש במוצרים של ADN, בסדרה של האקנקס מדיקל פרופשן, אסור לגעת, אסור לחטא, אסור לפצוע, אסור לעשות ניקוי עמוק, אלא הכל לבוא ולתת למוצרים לעשות לבד את העבודה, כולל הפילינגים וחומרים לטיפול בבית, וכמובן שבאמצע, אחרי 10 ימים ושלוש שבועות, אפשר לבוא ועוד מעט דוקטור פעם ידבר על המכשור, אז ידעו ממש איך לבוא ולשלב את המכשור ביחד עם המוצרים, ולהגיע לתוצאות פי כמה וכמה יותר טובות ויותר מהירות ממה שהגעתם עד עכשיו.
אז אני מדברת על חומרים בסיסיים, שזה כמובן סבון, שאיתו אנחנו מנקים בזמן העבודה. אני מדברת על מוצר שנקרא מבסט חומציות, לבוא ולהוריד קודם כל את ההפרשה השומנית באור הפנים, ואנחנו עוברים לפילינג, פילינג צמחים, אך ורק מצמחים שזה ג'ינג'ר, סירפד, ציפורן, חומרים שהם מחממים. ברגע שאני באה ואני מחממת את אור הפנים בלי חומצות, אלא רק על ידי חימום, אני מאפשרת לכל חומר שאני מורחת מעלה לחדור יותר פנימה, כשהרחבתי את הנקוביות, ופה אני מתחילה לעבוד עם הפילינג. ושוב, אין ניקוי, אין איזושהי פעולה אגרסיבית באור הפנים. אני עוברת מיד אחרי הפילינג לפילינג 40, שהוא פילינג שאיתו אני יכולה לבוא ולעשות את העיסוי באור. חבל שאתם לא יכולות להריח את המוצר, מפני שהחומר שמפוסר כל 16% חומצות עשיר מאוד בחומצה הזלעית, שאי זהו שברגע שאנחנו באים ואנחנו עושים את העיסוי באור הפנים, עם החומצה לאפטית ועם מעט מאוד סיליקסיליק, אנחנו מחדירים את החומצות פנימה לאור, מחריבים יותר את הנקוביות, ואז במקרה של אור עם קורדונים, הפרשה שומנית מוגברת, מליומים, שומן תטורי, אני יכולה לבוא ולעשות ניקוי בצורה יסודית. אז זה 40, הפילינג 40 שאיתו אני עובדת על אור שהוא שמן, אבל החשוב היותר ויותר קשה לבוא ולטפל, זה באקנה דלקתי, אקנה וולגריס, שבהם יש הרבה מאוד דלקות. מה גורם לדלקות, כל דבר דוקטור פעם, ואין צורך שאני אחזור על זה. מה שכן, ברגע שמגיעה אלינו לקוחה עם אקנה דלקתי, בבקשה לפתוח כרטיס לקוח שזה חובה, לצלם לפני הטיפול שזה חובה, לצלם באמצע אחרי 10 ימים, לפני שאתם מתחילות שלבים של פילינג או מכשור, לצלם כל שלב של טיפול או כל פגישה, צילומים, הבוק הזה מאוד מאוד חשוב לרזומה שלכם, בשביל שגם אתם עצמכם תוכלו לראות היעילות של התכשירים ויעילות של המכשור. איך מטיפול לטיפול יש לכם שינוי דרסטי באור הפנים. עכשיו, כשמגיעה אליי לקוחה, והיא עם אקנה דלקתי, שזה הדבר הכי חשוב לנו כאן במפגש שלנו היום, אז אני קודם כל פותחת לה, שוב אני חוזרת, כרטיס לקוח וחומרים הביתה לטיפול במשך 10 ימים. אני לא נוגעת, לא מחטאת את האור, לא עושה ניקוי עמוק, לא נוגעת בדלקות, לא עושה שום פעולה אגרסיבית באור הפנים. אני מאפשרת לחומרים לעשות העבודה. אז אני נותנת הביתה סבון, וכל הסדרה של האפנקס מדיקל פרופשן מכילה בתוכה ריכוזים משתנים של חומצה אזלאית, מלית, מנדלית, פרופוליס, ויטמינים, סיליצילית, קוז'ית, אלפא ערבותין, גליקולית, לקטית. בטוח ששכחתי עוד כמה חומצות, אבל נשאיר אותם או חומרי גלם, נשאיר אותם לאחר מכן. אז הדבר הראשון שהלקוחה עושה בבית ערב ערב זה סבון אקנקס, מעט מאוד עיסוי קל ועדין, ומיד לאחריו, אחרי השטיפה, את המפנים. אני שמה דגש על המפנים, ושזה מפנים שהם לא רגילים, לא סטנדרטיים, לא מפנים שאתן רגילות לעבוד איתם. החומר מאוד מאוד יעיל לבני נוער שסובלים מזיעת יתר, אם זה בזרועות ואם זה באזור של המצח, המפנים, ורק מפנים לתת להם הביתה, תנו גם סבון וכולי, אבל מה שיבוא ויפתור את הבעיה בטיפול עצמו זה המפנים. מפנים מאוד מאוד טוב לשערות חודרניות, לדלקות בסקיק השערה, זאת אומרת, מלבד לבוא ולטפל ולאזן הפרשה שומנית באור השמן והדלקתי, יש למפנים עוד תכונות שאפשר לבוא ולעבוד איתו בנפרד לעוד בעיות, ולעוד בעיות אור. הדבר השלישי שכל ערב עושה לקוחה, לפני שאתם נוגעות, לפני שאתם עושות משהו בטיפול של 10 ימים בבית, זה הלחות הטיפולית שאיתה אנחנו, הלקוחה עובדת ערב ערב מורחת באור הפנים.
הלחות הטיפולית מכילה בתוכה למעלה מ-14% חומצה אזלאית, שהיא באה ומאזנת את ההפרשה השומנית, מתחילה בייבוש של הדלקות באור הפנים, באה ומשקמת לנו את האור, לאט לאט, לא בבת אחד, בצורה מבוקרת, בלי לבוא ולגרום נזק לאור הבריא. החומר ריפוי שבא וממש מטפל לנו בדלקות, ושוב, חבל שאתם לא יכולות להריח את החומר, זה מסכה. מסכה שמטפלת בדלקות, באה, מייבשת לנו את הדלקת, מרפא את הדלקת עצמה בלי פגיעה ברקמת האור. המסכה מפעילה בתוכה פרופוליס וריכוזים גבוהים, ביחד עם אזלייט, מלית, מדלית. חומר מדהים לאיזון של הפרשה השומנית, ייבוש דלקות והריפוי. הדבר, וזה חומר שנמרח בין פעם לפעמיים בשבוע, לפי ההמלצה של הקוסמטיקאית, לפי מצב האור. החומר לא מסכה רגילה, צריך למרוח אותו בין 3 ל-5 דקות בלבד, לא נשארים איתו מעבר לזה, לא רואים איתו טלוויזיה, לא מדברים בטלפון, אלא ממש לפי שעון לעבוד איתו, וזה הכל שטיפה ומריחה של לחות, שהיא מאוד מאוד מרגיעה את האור ועוזרת באיזון. הרי אסור לייבש את האקנה בשום אופן. ברגע שאנחנו מייבשים את השכבה הקרנית וכל הפנים מתחילות להתייבש, להתקלף, לפתח רגישות, אנחנו גורמות לנזק או לריבוי של הפרשת שומן, הפרשת קומדונים ופצעים. זאת אומרת, אנחנו גורמים לנזק יותר מאשר לתועלת. לכן לחות כאן זה דבר מאוד חשוב. מאוד חשוב להימנע מיוגה של האור, למנוע את הקילופים ורגישות באור הפנים, וזה טיפול שצריך לעשות אותו במשך 10 ימים, ולא יום כן יום לא, ורק לאחר מכן להגיע למכון. מאוד חשוב פה הצילום השני שאתם תעשו ללקוח, שבו אנחנו רואים את ההשפעה של המוצר באור הפנים. זאת אומרת, אנחנו רואים שהפנים כבר לא אדומות, אין גירויים באור, אין הרגשה של תחושות של יובש, גרת ואור מודלף. הלקוח רואה את האור הטבעי שלו, את הגוון האור הטבעי. אין דלקות שמקיפים אותם גוון של אדום, של כלי דם, של המרצה דם באזור, אלא ממש יש ריפוי של הדלקת. ופה אנחנו מתחילים בסדרה של 4-5 מפגשים של פילינג, שנקרא פילינג 40 פורטה, שבו אנחנו מתחילים לבוא ולהוריד את השכבה הקרנית של אור הפנים, לבוא ולטפל ולייפות את אור הפנים. זאת אומרת, אנחנו באות ועושות במכון פילינג, הלקוח ממשיך בבית 4-5 שעות אחרי הפילינג, עם המוצרים שהסברתי עליהם כרגע. השילובים בין הטיפולים ובין הפילינג, זה חייב להיות, כשזה בא מסוכרן ביחד, אין נזקים באור, הם כמובן עובדים לפי פרוטוקול, לכן אני מאוד אשמח לראות אתכם בהדרכות ובסינרגיה ובפעילות, אם זה בוואטסאפ אצלנו בקבוצות או במייל, בכל דבר שמתאים לכם. והשילוב במקרה הזה עם המכשור, שלפי דעתי הוא חובה בזמן שאנחנו עובדים על צלקות ועל היפר פיגמנטציה, על כתמי אור שונים באור הפנים. אני אשמח לאחר הרבינר לענות על שאלות ועל כל דבר שצריך ואתם מעלים. אני מקווה שלא דיברתי מהר. מהר מדי ושהסברתי והכל ברור מבחינת הסינרגיה של המוצרים, הפעילות שלהם, השילוב שלהם באור הפנים, החלוקה בין האור השמן לבין האור הדלקתי, שזה דבר מאוד חשוב ומאוד קשה לבוא ולטפל. ושום לשים דגש, המוצרים של ADA נכנסים לעבודה אך ורק ללקוחות שאסור להם לקחת רוק אותם או אחרי הטיפולים וכבר עם אור צלקות, ואז מתאים לשלב אותו עם מכשור. המוצרים של ADN, הסדרה של Acnes Medical Profession, אנחנו עובדים על לקוחות, על חיילים שאסור להם להיות בשמש, רואה קוטן, חומרים של לקוחות לקחו כבר תקופה ארוכה, אנטיביוטיקה וזה לא עזר, לקוחות שסובלים מפסיכוסומטים שהם מאוד מאוד עצבניים ורגישים,
לקוחות שהורים לא מוכנים שהם ייקחו, שהילד ייקח רק אותן. במקרים מהסוג הזה, המוצרים של אלגה נכנסים לעבודה, צריכים כמובן במכון, ולאחר מכן עם כל פעולה אחרת או מכשור או פילינגים, מה שאתם תחליטו בעבודה. אני סיימתי פה. אני מקווה שלא דיברתי מהר וזה ברור. אני מעבירה את הכל לדוקטור פעם ושאלות. בסוף אני מאוד מאוד אשמח לענות וכמובן לראות אתכם משתלבים אצלנו בחברה. תודה לכם. תודה לפני, ואנחנו נחזור למקום שממנו עצרנו. אני רק אשתף עוד פעם את המסך. אוקיי. רגע, אז עכשיו אנחנו בעצם היינו אצל כאן, אז קורקס פני הציג את עצמה לגבי החברה. אני מקווה שכולכם רואים את המסך ואת הפירוט על המוצרים, וכמובן שאלות נוספות לפני בסוף. ובאמת תודה רבה על השיתוף פעולה. אני רק אעביר את הספר סליידים שתראו קצת את החומרים, כמובן שיש לה עוד חומרים וזה לא רק זה. אוקיי, ואנחנו קצת תמונות לפני ואחרי. אוקיי, ועכשיו אנחנו חוזרים בעצם אחרי שסיימנו טיפולים טופיקליים, אז כמו שכבר הוזכר, אז אחד מהם זה בעצם רטינואיד במרשם רופא, שיש לו פעילות קומנדלית, אלטי-דלקתית ואנטי-בקטריאלית, רק לזכור דבר כזה, שבעצם מי שמשתמש בחומרים כאלה מהסוג הזה, אז הוא צריך לחכות שבועיים עד שהוא בכלל יכול לעבור טיפול בהבזקי אור. לגבי איזה עוד קבוצה קיימת, אז היא קיימת לנו תרופות במרשם רופא דרך הפה, מהסגנון הזה, אז למשל מינוציקלין הוא תרופה טובה, רק צריך לקחת אותה כמה חודשים, ויש לה מספר איסורים, בעצם אסור ליטול אותה במצב שכיבה, זה מגביר את הרגישות לקרני השמש, אז צריך לחכות שבועיים מהכדור האחרון לפני טיפול בהבזקים, וגם כתוב ב-1 ל-100 אלף שזה עלול לגרום לתופעות הבאות, שזה הכחלה בלתי הפיכה כמעט, זה לא תמיד תלוי מינון, שזה כמה סוגים, זה יכול להיות שמישהי או מישהו לקח בכלל את התרופה הזאת מאינדיקציה אחרת בגיל 16, ואחר כך יופיע לו הכחלה, וכשהוא ינסה לבדוק מאיפה זה, אז כבר זה דווח. עכשיו בספרות רשום שזה 1 ל-100 אלף, אבל אף אחד לא רוצה להיות האחד הזה. ולא תמיד מקבלים את ההסבר, זה רשום שם, ולצערי לא כולם קוראים את ההסברים, אז צריך לדעת שזה משהו שקיים ודווח. דוקסילין זה תרופה נוספת שמשתמשים בה פעם ביום, וגם לוקח מספר חודשים, וגם אסור לשכב, זה יכול לעשות דלקת בוושת, וצריך לשתות אותה עם כוס מים. עוד תרופה זה בעצם האיזוטרטנואין, קורטן, רוקטן, מה שאתם מכירים, שלוקחים אותה במשך חצי שנה, שנה, ושליש מהמטופלים צריכים לעשות סבב חוזר. כמובן שיש לה מספר הגבלות, צריך לעשות בדיקות דם והיריון לפני ותוך כדי הטיפול, אי אפשר לתרום דם ואסור לשתות אלכוהול, וגם יש, אם במינון גבוה זה עושה יובש וכילופים, ולא כולם יכולים לעבוד איתה או עם תרופות אחרות, שאפשר לעשות גם תופעות לוואי כמו פריחות למיניהם, או שיש קונטרינדיקציה אחרת, בעיה כבדית או סיבות אחרות שאי אפשר להשתמש, אז בעצם יש לנו עוד קווים. ובעצם לנשים בלבד צריך לעזר גם ברופא נשים עם גלולות שיכולות להטיב בצורה כזאת או אחרת לגבי האקנה, זה לא עוזר לכולם, אבל זה בהחלט עוד קו טיפולי, כמו הדיאנה. ואנחנו יודעים שבהיריון תמיד אנחנו צריכים להיוועץ לכל מקרה עם רופא האור ומרכז הרעלות, לגבי מה מותר מקומית, מה מותר בכדורים, ותמיד לא לקחת סיכון, תמיד לבקש ייעוץ. עכשיו, האם אקנה יכולה לגרום לסיבוכים? אז כן, אקנה יכולה לפגוע באיכות חיים ובדימוי העצמי, זה יכול לגרום לאובדנות, להיות מבודד חברתית, וכמובן הצלקות והשינויים של הפיגמנטציה, שבעצם נמשכים איתנו עד אין סוף, למי שבעצם לא טיפל כשהוא היה צריך, כי הוא עדיף לעשות ספורט, כושר, ולא רצה לקחת כדורים, הוא לא רצה לטפל בכלל. אל תשכחו שבגיל הזה של 16, 17, 14, הראש לא בדיוק עובד בצורה תמיד הגיונית, וסדרי עדיפויות בחיים שונים, ולא לכל בן נוער יש הורה או סביבה תומכת שיכולה לבות אותו ולהפנות אותו למקומות שיכולים לעזור לו. זה גם ככה, יש מספיק בעיות בדימוי העצמי בגיל הזה, אז אקנה זה רק עוד גורם שמסבך את העניין.
אז טיפול בצלקות זה מחוץ לספקטרום של השיחה, אבל זה קיים, אבל עדיף לא להגיע אליהם. אז איזה טיפולים לחברת פורמטק יש להציע? יש לנו מספר מערכות, בישראל מערכת הפורמה היא מאוד מוכרת, וגם מערכת האלפא, אנחנו מדברים בעצם על ספקטרום של 430. מישהו מכם עם מכשיר פתוח, עם רעש, אני לא יודע מה, אבל תשימו לב, תשימו על מיוט בבקשה. אוקיי, תודה. ובעצם מה שאני רוצה להראות לכם זה בעצם המערכות שלנו יכולות לטפל במגוון רחב של אינדיקציות, לא רק אקנה, אבל מי שרוצה לטפל בידית אקנה, אז בכל מערכת יש לה את הידית שלה, בפורמה זה F אקנה, באלפא זה בעצם S430, אבל הן עובדות על האורך גל הזה, ואנחנו גם נסביר למה האורך גל הזה חשוב, ואני מעודד כל מי שיש לו מערכת להוסיף את הידית הזאת, אם אין לה אותו אז לרכוש אותה, ואם אין לכם את המערכת אז תרכשו את המערכת עם הידית. בעצם אתם צריכים לראות מבחינת השוק, אקנה בעצם, כמו שאמרתי לכם, זה המחלה השמינית הכי נפוצה מתחום בעיות האור, והיא מיד אחרי צורך בטיפולי פיגמנטציה והסרת שיער, השוק גדל, ותמיד יש מאגר לקוחות, ואם יהיה לכם את הידית הזאת, אתם יכולות להגדיל את היכולת שלכם לספוג קהל נוסף, ובעצם להחזיר את העלויות של הרכישה, ובעצם להרוויח, וגם המטופלים שלכם ירוויחו. עכשיו, למה הטיפול הזה בטוח? אז בעצם הפי אקנה, הוא החיידק שמסתתר בתוך הפקק תנועה הזה שהראיתי לכם בהתחלה, אז הוא מכיל באופן טבעי משהו שנקרא פורפירין. פורפירין זה בעצם הכתובת, המיקוד, שהמערכת של האור הולכת אליה, אז בגלל שהוא מכיל את זה באופן טבעי, אנחנו תמיד יכולים לפגוע רק בו ולא בסביבה שלו, והאורך גל שהוא סופג הכי טוב זה 430, ולכן יש לנו ידית נפרדת שעושה רק את האורך גל הזה, בעצם כשהאנרגיה נבלעת בתוך החיידק, אז הוא בעצם נהרס, רדיקלים חופשיים הולכים משם, ובעצם בנגע הדלקתי, האינפלמטורי, הפפולה, היא נהרסת, ובעצם באותו מקום שטיפלתם אין יותר אקנה. אז בעצם ככה נראה החיידק בצילום מקרוב, כאשר מה שאתם רואים פה זה הנקודה האדומה, ובעצם כאן הוא בהגדלה עוד יותר גדולה. ובעצם זה סלייד שעושה את העסק יותר פשוט, אז אתם יודעים יש לכם אקנה, אתם רואים את הפפולה הזאת, הבזק של אור, ואין אקנה באותו מקום שטיפלתם. כאן אני רוצה להראות לכם שאומנם פה זה מערכת של מגמה, אבל יש לה את אותו ידית של ה-IPL כמו הפורמה, רגע, עוד מישהי שם ברקע עם מערכת פתוחה, בבקשה תחלישו את זה או תסגרו את הסאונד, מי ששומע אותי באותו מה. בכל מקרה, אז כאן יש לנו דוגמה שהשתמשו ב-IPL של הפורמה, בעצם באוכלוסייה הודית עם אקנה מאוד מאוד קשה, והגיעו להצלחות מאוד טובות במספר טיפולים יחסית קצר. אנחנו ממליצים בסוג אור מספר 5 לעבוד עם ידית 530, אז בעצם הידית 430 זה לאקנה מסוג אור 1 עד 4, וב-5 אנחנו בגלל שיש פיגמנטציית יתר, אנחנו מעדיפים מבחינת סייפטי לעבוד עם הפילטר הזה, אבל זה רק בסוג אור 5 והלאה. אז כאן, כפי שאתם רואים בתמונות, הצלחה אדירה גם במקרים של אקנה באור קשה, אור הודי, עם אקנה בדרגה מאוד קשה, ואתם רואים שפה בדרך כלל בצורה קונבנציונלית, הרופא אור היה הולך עם כדורים, וכאן זה פורסם עם הצלחה עם ה-IPL שלנו, בדרגות 3 ו-4, לטפל גם באקנה הזה, ותראו כאן את ההצלחה, גם שיפור באודם, גם בפפולות, גם בנודולים, גם בפוסטולות. פה אני רוצה להראות לכם שיתוף פעולה עם אורנית דיין, שעם המערכת של הפורמה, אז היא טיפלה בבחורה בת 20, עם הפרוטוקול שלנו, עם המערכת שלנו, 6 טיפולים, ובעצם הוסיפה סבון או כמה חומרים שלה בין לבין, ובעצם המערכת עושה לכם את רוב העבודה, ובעצם מקדמת אתכם. אל תשכחו שכאן מדובר על 5, 6 טיפולים, 4 טיפולים, וזה אומר נגיד פעם בשבוע, אז סך הכל יש לנו חודש וחצי של טיפולים, נכון, יכולים לצאת אקנה חדשים בין לבין טיפול, אבל לעומת הטיפול בכדורים שנמשך חודשים או שנים, זאת אלטרנטיבה מאוד טובה. כאן אני אראה לכם שימוש במערכת האלפא, שני מטופלים שטיפלתי בהם יחד עם ורוניקה יהושע,
בן גיל 16 ו-17, שסירבו לקחת כדורים, הולכים לחדר כושר ואמרו לי בפרצוף, אנחנו מעדיפים צלקות, אבל ללכת לכושר ולהזיע, כי כרגע זה יותר חשוב לנו בחיים, גם אנחנו לא רוצים לעשות בדיקות דם. אז אמרתי, אוקיי, אז בשבילכם יש טיפול, ובעצם יש להם אקנה שכלל את המצח, חזה ואת הגב, כל אחד בדרגות שונות. הם הגיעו לטיפול פעם בשבוע, כאן אני מראה לכם תוצאות כבר אחרי 4 טיפולים, תוצאות רואים כבר אחרי טיפול ראשון. כן. אוקיי, ובעצם אנחנו שמים לכם את הפרמטרים ומראים לכם שבעצם עם הידיעות שלנו ניתן להגיע לתוצאות מאוד טובות, וכאן לא השתמשנו באף חומרים בין לבין, הם פשוט באו, קיבלו את הטיפול והלכו, טיפול מאוד קצר יחסית, מטפלים רק בנגעים הפעילים עם שבלונה, ואני תכף יראה לכם וידאו איך עושים את זה. עכשיו בעבר, טיפולים בפוטותרפיה, הפסקי אור, אצל רופא אור לא היו נחשבים קו ראשון וקו שני, כמובן העדיפו את המשחות במרשם רופא וכדורים במרשם רופא עם כל הבדיקות דם, וכאן בשנת 22 יצא מאמר חלוצי, פורץ דרך, שאמר בוא נטפל קו ראשון בהפסקי אור, כבר בדרגה הקשה ביותר של אקנה, הם השיגו אישור ועדות רפואיות לעשות דבר כזה, ואנחנו נראה לכם את התוצאות, כאילו 5-6 טיפולים, ובגב הם הגיעו לתוצאות כאלה, עוד תמונות, עוד תמונות, ומה שאני רוצה להגיד לכם, שבעבר כל רופא אור שהייתם מפנות אליו במצב כזה, הוא בכלל לא היה שואל, או חושב בכלל על משהו אחר חוץ מהכדורים, וזאת הדוגמה של העבודה שלהם. אז פה אני מראה לכם שבעצם העולם מתקדם, והיום באמצעות המערכת הפורמה, אלפא, מגמה שיש ברשותכם, אתם יכולות להגיע לתוצאות מאוד טובות, ואל תשכחו, השוק של האקנה גדול מאוד, ואתם יכולות לתת להם פתרון ומענה של פעם בשבוע, זה הרבה יותר מהר מהתופעות של מה שהכדורים, עד שהכדורים יתחילו להשפיע. אז מה שרציתי להראות לכם כאן, זה בעצם היתרונות של הטיפול באקנה, שיפור בירידת נגעי האקנה בין 70-80% בסדרת טיפולים, בהשוואה של לפני ואחרי, אין הגבלה לפעילות גופנית, אין צורך בבליית כדורים, אם יש מישהו שקשה לו לבלוע כדורים, הוא לא יכול באופן כללי אף כדור, או שיש לו תופעת לוואי מכדור מסוים, אז אין צורך בזה כאן, אין צורך בניטור מעבדתי כחובה לפני, כמובן שבנות בגיל הפוריות צריך לשאול אותם אם כרגע בהיריון או מתכננות הריון, כי בעיקרון לא אמורים לטפל בהם, אז רק לשאול ולוודא מה התוכניות שלהם, אין מגבלה לתרומת דם, הטיפול לא כואב, ניתן לתאם את מועדי הטיפול בהתאם ללוח הזמנים של המטופל, גם אם יש בית ספר אז קופצים לרגע, עושים 20 דקות טיפול וחוזרים בהפסקה, ניתן לבצע טיפולי תחזוקה מעת לעת לאחר השלמת סדרת טיפולים, נכון, נגע שטופל, האקנה לא יחזור בה, אבל תוך כדי זה הגוף ייצר עוד נגעים, אז לאלה אתם יכולים להוסיף חומרים לבין לבין, כמו מהסדרה של ADN, ובעצם ניתן לשלב את טיפולי IPL עם כל דבר, רק שיהיה בעצם שיתוף פעולה של המטופל, שהוא צריך להבין שיש לו גם מחויבות, הוא גם צריך להגיע לטיפולים, הוא גם צריך למרוח את מה שהוא צריך למרוח, ואם אין שיתוף פעולה, אז גם זה לא עובד עם כדורים, אנחנו יודעים כרופאים ש-60% מהמרשמים שלנו בסוף לא עושים בהם שימוש, אז צריך לדעת שיש שיתוף פעולה ולדבר גם עם ההורה במקרה וזה מתבגר, אבל תמיד להבין מי המטופל ומה רמת ההיענות שלו לטיפול, לכל טיפול. אז מה שאני מראה לכם כאן זה בעצם מנקים את אור הפנים לפני, שמים את המיילו שלנו שאומר איזה בעצם סוג אור יש כאן ובאיזה מדדים פרמטרים לעבוד עם המכשיר, מורחים שכבה דקה של ג'ל מסוג פארקר, ובעצם אנחנו עובדים רק על נגע דלקתי. אנחנו לא עובדים פה על קומדונים, אנחנו עובדים רק על פרפולות ופוסטולות. אני תכף אראה לכם וידאו, אני משלב גם את המטריצה, שבלונה שאני עובד תוך כדי איתה. אז בואו תראו כאן רגע, איך אני עובד, לדוגמה על המצח, אני בעצם לוקח את השבלונה, עושה הבזק רק על נגע דלקתי, בעצם בגלל שהשבלונה תחזיר את האור מאזורים שבהם אין אקנה, זה במקרה של אקנה שהיא קלה יחסית באזורים מסוימים, נגיד יש 3, 4, 5 נגעים, זה כבר טיפולים מתקדמים, אז כבר לא נשאר לו הרבה, אז ככה אני מגן על שאר האור, מהאזורים שה-IPL כרגע לא צריך לגשת אליו, אוקיי, אני עושה את זה בפנים, עכשיו אני אראה לכם לדוגמה את הגב, באותה שיטה. אני מראה כאן את הידית של האלפא, אבל איפה האקנה של פורמה עובד באותה צורה. שמים את הג'ל לפני, ומכוונים על הנגע הדלקתי בלבד.
אוקיי. אז א', הטכניקה מאוד פשוטה. בעיקר מה שאתם צריכות זה שיהיה לכם את המכשיר ואת הידית הספציפית. ויש לנו כמובן את ה-QRG שמסביר בדיוק איך להשתמש ב-1 עד 4. בסוף. בסוף? כן. אוקיי, אז בעצם יש לכם פה את הערכים לסקין טייפ 1 עד 4, אנחנו ממליצים ב-430 ו-5 והלאה, אז בעצם לעבוד ב-S530, מבחינת בטיחות זה עדיף. אז בעצם בסיום הטיפול מנקים את הג'ל מראש של המטופל ומהאפליקטור, במידה והתפתחה אדמומיות אז אפשר לשים קופרסים, למרות שהטיפול עובר בהצלחה מרובה, צריך כמובן לשים קרם הגנה משמש ולהסביר למטופל להשתמש בכובע או בגדים ארוכים ולהקפיד על היגיינה באזור, אבל גם הדרכה לא לפוצץ את האקנה לבד, להסביר שבין לבין יופיעו, ייתכן ויופיעו אקנה, נגעי אקנה חדשים שלא טופלו בהם קודם כי הם לא היו קיימים באותו הרגע של הטיפול, ושזה טבעי והגוף עדיין ממשיך לייצר נגעי אקנה, ולכן בונים להם חבילה של מה שנקרא טיפול התחלתי ואחר כך טיפולי המשך של תחזוקה. וכאן קצת טיפולי, תמונות של לפני ואחרי אצלנו, לפני ואחרי, לפני ואחרי, ובעצם איזושהי טבלה מסכמת, כשיש לכם רק קומדונים, אז באמת רק קומדונים ובלי נגעים אדומים, פפולות, פוסטולות, בלי נגעים אינפלמטוריים, אז זה רק טיפול מקומי, כשיש מצב בינוני עד, כאילו קל עד בינוני, שמערב כל מיני סוגים, קומדונים עם פסטולות ופוסטולות, אז IPL נכנס לתמונה, ובסביר עדיף שתתייעצו כבר עם רופא אור, ותקבלו את ההדרכה ממנו, כי זה בעצם ההדרכה שצריך לעשות ומקובלת בעולם, וכאן אתם יכולים לראות קהל לקוחות מרוצה שלנו מכל העולם, שרוכש את המכשירים שלנו בכל כך הרבה תחומים, ובעצם כל עמדת עבודה שלנו מספקת מספר אינדיקציות רב, ואקנה זה רק אחד מהם, וזה גם גורם חשוב. עכשיו אני בעצם רוצה להראות לכם שבעצם יש אחד פלוס אחד על תכשירי האקנה של חברת ADN, תכף אני אדבר על זה, ובעצם קהל הלקוחות שלנו החדש שרוצה להיכנס, או הקיים שעדיין אין לו ידית, אז יקבל 15% הנחה על ידית F אקנה, ואני אעביר עכשיו את השידור בעצם לאילן ופני שידברו. הנה אני עכשיו משחרר את, רגע, אוקיי, אילן, אני עכשיו אתן לך להיות את רשות הדיבור, אתה רגע, שומעים אותך עוד לא? צריך לעשות unmute רגע אילן, בוא נעשה ככה. אוקיי, שומעים אותי? עכשיו כן, וגם פני, אוקיי. אתם עכשיו לוקחים את רשות הדיבור. אוקיי, אז... וואו, תודה רבה, נדב היה ממש מרתק, ואני חייב להגיד לך שאני כל פעם רואה, אני לומד אחרי כל כך הרבה שנים, למדתי דברים חדשים, גם מפני וגם ממך, וזה כיף. דבר ראשון, רציתי לומר, אני קיבלתי עכשיו מיליון שאלות ומיליון תמונות ולוואטסאפ, אני לא יכול לענות על הכל, אבל אני יכול להגיד כמה דברים שזה אולי יענה לפחות לחלק מהדברים. מעבר ליום הזה, אנחנו ממשיכים, יש לנו קבוצת קוסמטיקאי גדולה, שיש שם קבוצת דיון, שדוקטור נדב פעם מנהל אותה. קבוצה היא פתוחה גם ללקוחות, גם ללא לקוחות, ואנחנו לומדים דווקא מהשאלות של הקוסמטיקאיות. אז אני מבטיח לכם, כמובן אחרי הוובינר, אנחנו נצרף את כל האלה שלא בקבוצה, לקבוצה שלנו, עונים, מקבלים תשובות גם מהקוסמטיקאית וגם מדוקטור נדב, אז זה אני מבטיח לכם לעשות את זה כמובן בהמשך. שאלה שנייה שנשאלתי, כן, אנחנו עושים הקלטה לוובינר, ואנחנו נעביר רק למשתתפים, אנחנו לא, אנחנו נעביר לאלה שהשתתפו ונרשמו לוובינר, אנחנו נעביר את ללקוחות של פני, נעביר לפני את ההקלטה, והיא תשלח ללקוחות שלה, כמובן אחרי זה, אחרי שנתארגן ונעשה את כל הדברים האלה, מבטיח לכם. עוד דבר יפה שאני מקבל, זה מורכב מאוד, אני מקבל תמונות, יש לי מכשיר כזה, יש לי מכשיר כזה, בואו נגיד לכם משהו, חבר'ה, מכשירים זה דבר מאוד רציני, אנחנו מדברים על מכשירים רפואיים, אני לא רוצה להיכנס ולהגיד מה יש למתחרים, מה אין למתחרים, אני אומר דבר אחד, תבדקו בבקשה של המכשירים שיש לכם בקליניקה, או שאתם הולכים לקנות, יש אישורים, אישור משרד הבריאות, FDA, מכון התקנים, והכי חשוב,
וזה מה אני מציע לכם, כי עכשיו קיבלתי תמונה של מכשיר שאני לא, בוא נגיד, אבם, עצם בלתי מזוהה, לא יודע מאיפה הוא, מה הוא עושה, לא יכול לתת שום המלצה עליו, תקחו למכשירים שלכם, שלכם בקליניקה עכשיו, מאחורה, צריך להיות תעודת זהות של מכשיר, כתוב שם החברה, מספר סיריאלי וכל הדברים האלה, ועל פי הדבר הזה אתם יכולים לבקש מהחברה שמכרה לכם את האישורים הרלוונטיים. ושאתם קונים מכשירים, או מחפשים מכשירים, זה השאלות הראשונות. אני פה רואה לקוחות של פורמטק שבאו אמרו לי, אנחנו רוצים לדעת אם יש לכם את האישורים ורוצים לראות אותם, שיש לכם FDA ויש משרד הבריאות ובאים לבקר בחברה. לצערי הרב, השוק מפוצץ פה בכל מיני מכשירים, ואני לא יכול לענות על מכשירים שאני לא מכיר. אבל אחרי זה אנחנו ניתן לכם בכיף אינפורמציה אישית למי שיפנה אלו, אנחנו נתקשר ונסגר לכם את כל הדברים. היום דיברנו רק על אקנה, ואני נשאל השאלה מה קורה עם זה. אנחנו בעצם בפורמטק, אנחנו מנסים להתאים את המערכת לצרכי הלקוח. אז יש לנו טיפולי פיגמנטציה, אקנה, הסרות שיער, הסרות שיער בלייזר. מה מתאים ללקוח? זה לא איזה מכשיר יש לנו, אלא מה מתאים לצרכים של הלקוח? זאת השאלה שאתה צריך לשאול אותך. כי אם אתה עושה רק טיפולי פנים, ולא מעניין אותך, ויש לך עשרה שיער יום אחד בשבוע, יש לך בן אדם, אז עדיף לך לא לקנות לייזר, אלא עדיף לך אולי לקנות מכשיר משולב. ואולי הפוך, המקום שלך, יש לך חמש, שש אנשים בעשרות שיער, אז עדיף לך לקחת מערכת משולבת שיש ללייזר לעשרת שיער. אז כל הדברים האלה זה שאלות אישיות, ומה שמתאים לך לא מתאים לו והפוך. אז אלה הדברים שאני ככה ניסיתי לענות. אם יש עוד דברים, אנחנו נמשיך את הדיון בקבוצה. פני, שאלך. רק להוסיף למה שאמרת, אם זה מחשוב ואם זה חומרים, במיוחד מוצרי ADN, חייבים לעבור הדרכה. בלי הדרכה אין להשתמש במוצרי ADN. אני דיברתי בחמש, עשר דקות מהר מהר, הראיתי לכם זה, אבל אחרי כל מוצר יש פעילות מסוימת, וכל מוצר יכול להתאים לכמה בעיות באור, וכמה אפשרויות ושילובים, ולמי למרוח ולמי לא למרוח. אותו דבר לגבי מחשוב, מה מתאים, למי מתאים, גל אורך, כל הדברים האלה שעכשיו שמענו. לכן מאוד מאוד חשוב להגיע להדרכות, להשתתף בפורומים למיניהם, אם זה זום, ובינר, מה שתרצו. העיקר לבוא ללמוד ולהבין מה אתן עושות. ברגע שתבינו, יהיה לכם מאוד קל לבוא ולהשתמש גם בתכשירים פעילים ולהבין את העוצמה של הפעילות וההשפעה שלהם על האור, וכמובן גם כן במכשור לסוגה. כל המוצרים של ADN, אם זה אנטי-אג'ינג, רוזציה, פילינגים, מותאמים לשילובים עם מכשירים שונים וברמות שונות. אבל בשביל לבוא ולהתאים, חייבים לבוא ולעבור הדרכה. לא חוכמה לבוא לקנות, לשים בעגלת הטיפולים, ואולי פעם בלהשתמש. כל שאלה שיש לכם, כל דבר שאתם רוצות לשאול, אני בוואטסאפ, וואטסאפ של החברה, כנסו לאתר, נרגיש אתכם, זה החשוב. אני מאוד אשמח לראות אתכם. עוד דבר, פני, נדב יקריא משהו, אז אולי תחזרי על מה שהוא אמר לגבי, אתם, ראיתי שאתם עושים מבצע, אז תחזרי על המבצע שלכם, אני אספר למבצע שלנו, רק למשתתפות, וזה מבצע שרק הבוקר ככה התארגנו, כל מי שיש לו מכשיר, אז מה זה קל? תזמין ידית אקנה, יש לך 15% הנחה, זה מאוד משמעותי, לא צריך להיות מכשיר. לכל הלקוחות שלנו שמשתתפות, הזמנת ידית אקנה ב-15% הנחה, רק למשתתפות בוובינר הנוכחי. במה המבצע שלך? פני. אחד פלוס אחד על המוצרים של האקנקס, רק למשתתפות, ואחד פלוס אחד זה משמעותי, זה אף פעם לא עשיתי דבר כזה, אבל אמרתי שעכשיו גם, גם חגים, גם הוובינר, גם השיתוף פעולה, חייב להיות משהו מפוצץ, בשביל לבוא ולתת ההרגשה שאתם כן מגיעות, כן משתתפות, כן רוצות, והשיתוף פעולה הזה מאוד מאוד חשוב לכולנו. אז זה אחד פלוס אחד, רק למשתתפות. אני, רגע, עוד מילה אחת, הייתה שאלה בקהל, קודם כל הייתה שאלה אליי, פני, בוא נראה אם נמצא אותה, היה משהו על אחוז בחומצה, כן, כמה אחוז חומצה את זה לייט בפילינג 40, ילנה דודק שאלה. לנה, החומצה אזליין בפילינג 40 אך ורק 5%, לפני ששם איתו אנחנו עובדים על הסיליצילית, הגליקולית, אלפה ליפואית, על הפוג'ית, ושאני משלבת שם הרבה מאוד חומצות,
בשביל לבוא ולגרום גם לריכוך, למה זה מחליף לכם התפחה, גם מעט להבערה, לתת חיים ורעננות באור, והכי חשוב, ברגע שאת עושה עם פילינג 40 מיסוי, החומצות, הקומפלקס של החומצות בא ומוריד לך, בלי שתגיעי בך, בלי שתעשי ניקוי עמוק, מוריד לך את כל ההפרשה השומנית מאור הפנים, מנקה לך בצורה יסודית את השומן שהצטבר לך בתוך הנקבוביות, כל מה שנשאר לך זה מעט מאוד יחיצות קלות, עדינות, בשביל לבוא לשחרר את אותו קומדון קונוס, לא קומדון בשכבה הקרנית, אלא קומדון קונוס שהוא נמצא עמוק בשכבה התחתונה יותר שלו, שלך מאוד קל לבוא ולשחרר אותו, להוציא את זה החוצה בלי לפצוע את רקמת האור ובלי להשתמש עם החטים או כל דבר שהוא אחר. תודה רבה. הייתה עוד שאלה שעלתה מפזית תמרי לגבי האם אפשר לשלב מכשור אם הלקוחה משתמשת באנטיביוטיקה מינוציקלין, וכפי שהסברתי בהרצאה, מינוציקלין היא תרופה פוטוסנסיטיבית, ולכן צריך לחכות בין שבועיים לחודש מהכדור האחרון. עכשיו, לגבי כל תרופה במרשם רופא, יש לכם אלון לצרכן שרשום אם התרופה היא פוטוסנסיטיבית, יש לכם את הרופא שרשם ככתובת מידע, ויש לכם את אתר משרד הבריאות, ויש לכם יש לכם כל מיני מרכזים שנקרא מרכז מידע והרעלות, כמו של רמב״ם, שניתן להתקשר ולשאול לגבי כל תרופה. אז חשוב מאוד שתדעו לקרוא ותדעו לאן להפנות, יש מגוון רחב של תרופות, ואם יש ספק, אז אתם חייבות להתייעץ ולשאול, ולא להתחיל ככה סתם, כי המגוון הוא מאוד מאוד גדול, ותמיד להתייעץ עם רופא לגבי השאלות, זה עדיף, ולקבל אישור לגבי תרופות פוטוסנסיטיביות והבזקי IPL. אוקיי? אני רק רוצה להוסיף לזה, דוקטור, אם את תרשה לי. כן. תכינו לכם כרטיס לקוח, בדיוק כמו שעושה הרופא. תיקחו את אותו שקף שדוקטור פעם הראה לנו על התרופות, תעתיקו את זה, תסמנו בכרטיס לקוח, ואז אם לקוח אומר, תרשם שהוא לוקח כדור כזה ולקח את זה במשך כמה, תסמנו את זה בווי, ואז תיכנסו למערכת של האינטרנט, תבדקו, תראו מה זה אומר וכולי. לפי זה גם יהיה לכם מאוד מאוד קל לבוא ולהמשיך לטפל. כרטיס לקוח זה א' ב' בדיוק כמו תמונות, מאוד מאוד חשוב. רציתי לומר משהו ברשותך, בעצם בכל הקטע של ה של פורמטק שלנו, ונדב עשה עכשיו עדכון מאוד מאוד מעניין, אנחנו מספקים בעצם לכל לקוח שלנו טפסי החתמה מסודרים לכל סוג של, זאת אומרת, הכל מוכן לכם, סוג מה, טיפולי ההתקמה להסרת שיער, טיפול, הכל שם, זה נקרא טופס הסכמה מדעת מסודר, יש שאלה שלא יודעים שואלים, ונדב מבקשים ממני על הקבוצה, כמה מילים על הקבוצה, אם תוכל אתה להגיד מה המטרה של הקבוצה עוד פעם, כן, אתה מנהל אותה, תודה, הנה עונים לכם. אז קודם כל אני רק אשלב משפט אחד, לגבי תפסי הסכמה במדינת ישראל, מטופל שבא לקבל טיפול בהבזקי אור מתחת לגיל 18, שני ההורים חותמים על הסכמה, מגיל 18.00, המטופל יכול לחתום על דעת עצמו, וזה נכון לגבי כל תהליך שדורש הסכמה. לגבי הקבוצה שלנו, כיום לא לכל חברה מתחרה שלנו, לא בכלל יודע אם הם מחזיקים קבוצה, שבה יש נגישות לרופא, שבה אנחנו משתדלים לענות די מהר ובצורה די עניינית ומקצועית, ומכוונים אתכם ונותנים לכם בעצם את ההבנה שאתם לא קונים רק מערכת, אתם קונים הדרכה, והצוות האנושי של החברה זה החלק החשוב שבה, ובעצם גם קוסמטיקאיות יכולות לשתף אחת את השנייה מהניסיון שלהם עם תמונות לפני ואחרי, ובעצם ללמוד ולהפרות אחת את השנייה, זה משהו שהתחיל השנה, ובעצם זה גדל בממדים שאנחנו לא, אני לא ציפיתי כל כך מהר, אנחנו כבר עברנו, מתקרבים ל-400, וזה רק גדל, ואתם רואים את הדיקות שבה אנחנו משתדלים לענות, את הפירוט של השאלות, אנחנו עוזרים לכם בהכוונה, שלפעמים אתם שואלות שאלה, אבל לא מספקות בדיוק את כל הנתונים, אז שואלים אתכם עוד שאלות, ובסופו של דבר אנחנו מובילים לבטיחות גדולה יותר בטיפולים למטופלים עצמם, ולהתמקצעות שלכם, יש לנו בקבוצה, הרוב זה לקוחות שלנו, אבל יש גם לא לקוחות שלנו, והן לומדות והן משתתפות, ואין לי בעיה עם זה, העיקר שבעצם טובת המטופל עומדת לנגד עיניי, ואני לא מכיר חברה מתחרה שנותנת כזה שירות ברמה הזאת, וזה חלק מהמחויבות שלנו למערכת שבה אנחנו מוכרים לכם, כי זה לא צעצוע,
המערכות האלה דורשות ידע והתמקצעות, וזה לוקח זמן, ואנחנו רוצים אתכם כלקוחות להרבה שנים, וזה המטרה שלנו, הקבוצה הזאת, לעורר שיח. נהדר. היו בנות שרצו לשאול שאלות בקבוצה, אז אנחנו, פני, יש לך עוד משהו להוסיף, או ניתן קצת זמן לשאלות, מי שרוצה לשאול שאלות? שומעים אותי? כן, שומעים אותך היטב, אנשים פשוט... הייתה בקשה של אנשים לשאול שאלות, אז אנחנו עכשיו נותנים זמן למי שרוצה לשאול כל מה שהוא רוצה, ורק תציגו את עצמכם ואת מי אתם רוצות לשאול את השאלה, בבקשה. כן, רק בוא נחזיר אתכם למצב של מיקרופון, כדי שישמעו אתכם. כן, כן. רק לאט לאט, כי כרגע עוד לא שמעו, אז אתם יכולים א', לרשום את זה בטקסט, ואז בעצם אני אקריא את השאלה, וגם הוא יענה, תלוי למי היה צריך, אני כרגע משחרר את כולם מה-unmute שהם היו בהם, או שולח להם בקשה לעשות את זה, כי עד עכשיו בשביל ההקלטה השארנו את זה על שקט, אז אני מבקש מכולם להסיר את המיוט, מי שרוצה לשאול, או לכתוב, כי אני רואה שכבר ענינו על חלק מהשאלות בצורה כתובה. אגב, אם לא תספיקו גם עכשיו לשאול, אז בקבוצה שלנו תמיד אפשר לשאול גם אחר כך, זה לא דחוף לעכשיו, יכול להיות שאתם באיזה סוג של עומס יתר של מידע, ותמיד יש מה ללמוד ותמיד יש מה לראות. זאת המפשלה פה. היא לא המפשלה. מישהו עוד רוצה לשאול, כי בינתיים אני לא רואה עוד שאלות, וגם לא כתבו. נדב, אתה רואה את השאלה כתובה, מה בין פוטותרפיה לבין IPL? מה? פוטותרפיה זה ו-IPL זה אותו דבר. פוטותרפיה זה השם המלא של כל סוגי הנושאים של טיפול באור, ו-IPL זה אחד מסוגי הטיפולים. שנייה אחת, שנייה רגע. חני, בבקשה לשים על מי. אוקיי, אז פוטותרפיה זה השם של כל העץ מכל הסוגים בעבר ובהווה ובעתיד של טיפול בסוגי אור. IPL הוא נגזרת מתוך הפוטותרפיה, נקרא Intense Pulse Light, של אורך גל שזז בערך מ-400 עד 1200 ננומטר, נגזרת מתוך זה. יש המון סוגים של טכנולוגיות של פוטותרפיה לאינדיקציות רפואיות שונות. מאור, מפסוריאזיס וטיליגו והלאה, להסרת קעקועים, לאלף ואחד דברים. חברת פורמטק, יש לנו מערכות שלנו שמטפלות באקנה, פיגמנטציה, הסרת שיער, רוזציה וכן הלאה. אנחנו משתמשים בטכנולוגיות של דיודה, דיאג ו-IPL ו-RF, ובעתיד יהיו טכנולוגיות נוספות. אני נשאל שאלה, החברה נמצאת בטירת הכרמל, כן, אנחנו מבצעים פה כמובן גם ימים פתוחים וגם ביקורים, וגם אנחנו עושים גם ניסויים, אז מי שרוצה טיפולים מיוחדים, אני צריך לדבר איתך נדב, עם איזה דברים אנחנו חופשים, איזה דברים עכשיו מעניינים אותנו בתור הניסויים שלנו, שאלו אותי מה, איזה דברים אתה מחפש עכשיו, נדב? כרגע אני, מעת לעת אני פונה, אנחנו כרגע יש לנו את הסדרות של האקנה, הסרות שיער חדשות, טכנולוגיות חדשות שעוד לא יצאו החוצה, ומעת לעת אנחנו מפרסמים להפנות לקוחות, אז אם למישהו יש מטופלים שהם גרים בסביבה, מסוגלים להגיע פעם בשבוע לטירת הכרמל, לטיפול באקנה, רוזציה, הסרת שיער, לפנות אליי באופן פרטי, ואז בהתאם לצרכים שלנו אנחנו מגייסים כמות מוגבלת, הטיפול הוא בחינם תמורת הסכמה לשימוש בתמונות לפני ואחרי, ובעצם אחר כך אנחנו מפרסמים מראי מקרה, וכמובן על דברים שאנחנו רשאים לטפל בהם, שוב זה מספרים מאוד, קבוצות מאוד קטנות, בהתאם לצרכים שלנו, אבל עדיין המטופל נהנה מסדרת טיפולים בחינם, ואנחנו משתמשים בתמונות לפני ואחרי, כמובן, פסי הסכמה, היסטוריה רפואית והכל, ובודקים של המטופל אין קונטרה אינדיקציות לטיפול, ואנחנו מתעדים באלפי דרכים את הצילום לפני ואחרי, יש לנו הרבה מערכות. עוד שאלה שאני נשאל, לא, זה לא חנות, אנחנו בטירת הכרמל נמצא בעצם הפיתוח, המפעל, הייצור והקליני. אנחנו לא תמיד נמצאים בחברה, אנשים נוסעים לחו"ל, להדרכות בחו"ל, זאת אומרת, הגעה לחברה זה כמובן בתיאום, גם אנשים שרוצים להתנסות ולראות מערכות, אז זה כמובן בתיאום איתנו, עם הצוות הקליני, אנחנו נסביר לכם את זה באופן אישי, או בניוזלטר שגל תוציא אחרי זה לכולם.
יש לנו גם אתר, אנחנו מופיעים בפייסבוק, אינסטגרם, לינקדין, כפי שאתם רואים מאחוריי עומדים הנציגות הרשמית של המערכות שלנו בחדר טיפולים שלנו, אנחנו מדברים על שאנחנו מפעל כחול לבן, אנחנו מתפרסים פה על קומה שלמה, הייצור הוא מרמת כמעט הבורג והמערכות זה הכל שלנו, ואנחנו מייצאים ל-45 מדינות בחול. זה כולל הדרכות של רופאים, קוסמטיקאיות, דרמל פרקטישנר וכל מדינות בהתאם לרגולציות שלהם. יש עוד שאלות? רשומות, משהו, גל? אני לא רואה את זה. שוב, אנחנו מזכירים את המבצע של חברת ADN, של סדרת האקנה 1 פלוס 1, ואנחנו ממליצים לכם לפנות לפני בכל שאלה לגבי המוצרים שלה, ומעודדים אתכם לזה, ובעצם ניקח את ההזדמנות ונאחל לכם שנה טובה, גמר חתימה טובה, ועל עוד שיתופי פעולה רבים, ווובינרים מוצלחים כמו היום. תודה לכם ששרדתם אותנו ונשארתם עד הסוף, זה לא מובן מאליו, לא לכולם יש היום סבלנות בדור הוואטסאפ והאינסטנט, אז בואו, שיהיה לנו המשך יום נפלא. סליחה, יש שאלה לאילן. כן, כן, נטלי, מה השאלה? כן, לאילן, כמה עולה אחרי הנחה ידידית של רג'ובינשן, של פורמה, מה שאמרת, יש הנחה 15%. אמרתי שההנחה היא על ידית אקנה 430. אוקיי. ידית אקנה, הקורס שהיה היום, הוובינר היה בנושא אקנה, לכן אנחנו נותנים את ההנחה על ידית אקנה 430. תסיר, אוקיי. אם תרצי, דברי איתי, אני אגיד לך בדיוק. הקהל הכוחות של אקנה הוא מאוד מאוד גדול, גם בישראל זאת מחלה מאוד נפוצה, להחזיק ידית כזאת לדעתי זה מחזיר את ההשקעה די מהר, וגם תהיו קצת מבודלות ממה שקורה מסביבכם, שלמי שלא מחזיקה את הידית הזאת לא יכולה להציע את הטיפול הזה עם המערכות שלנו, אז ברגע שיהיה לכם את זה זה גם נותן אדג' מקצועי, ואנחנו יודעים שהסביבה מאוד תחרותית, וכמות הקוסמטיקאיות בישראל היא גדלה וגדלה מיום ליום, וחשוב להישאר בקדמה ולזוז קדימה. היה לנו דווקא סיפור מאוד מעניין, שאתה סיפרת לנו דבר על רופאה שביקשה ממך קוסמטיקאיות מהצפון, כי היא רוצה לשלוח להם מטופלות שלה לאקנה, מדהים. הרעיון הוא זה שבעצם באמת קורה, ואנחנו נאלצים להתחיל לאתר מי נמצאת באיזה אזור, כדי שנוכל להיות מרכז מידע ושיפנה, כי המכשור נמצא אצלכם, והשיטת פעולה אצלכם. ואז אנחנו מתחילים לחפש לפי אזור למי להתחיל להפנות, כי מגיעים בקשות לכל אלה שלא מעוניינות או מעוניינים בכדורים, או לא יכולים מאיזושהי סיבה, ובעצם צריכים לדעת מי המוקד שנפנה אותו לפי אזור. אז בעצם עכשיו הכדור הוא בידיים שלכם, אתם רוצות להוביל את האזור, אז יהיה לכם יותר הפניות. תודה רבה וחג שמח לכולם, גמר חתימה טובה, תודה. גמר חתימה טובה. תודה רבה לכולם, שמחנו, ונעדכן אתכם לגבי הוובינר הבא בקרוב. חני, תודה על ההודעה שכבר חני רשמה שהיא משתמשת מעל חצי שנה עם ידית 430 במערכת האלפא, ויש לה תוצאות, והיא מאוד מרוצה, יש ידית F-Acne, זה אורך גל 430 עם הפורמה, אתם מוזמנות להצטרף למשפחת פורמטק גם בתחום של האקנה. תודה רבה. ביי, להתראות. תודה רבה, היה כיף, תודה רבה לכם, ביי ביי. תודה רבה. ביי.